מה לגבי הזנת מספרים? אז בצורה פשוטה, אתם עומדים כאן וכותבים, הנה כאן 5 ו4 ו9 וכן הלאה. אם אני רוצה לכתוב מספר שהוא מהווה נוסחה מסוימת, למשל החלב, אני רוצה 2 כפול 3. אני מתחיל בסימן שווה, כותב את המספר 2, סימן הכוכבית זה הכפל ו3, והנה התוצאה היא כאן היא 6. לכאורה זה נראה 6 נקי, אבל פה למעלה, בשורה הזאת הלבנה, ניתן לראות את הנוסחה של אותו מספר. הנה עוד דוגמה, 9, ועכשיו אני רוצה מרגרינה, זה 5 ועוד 4, שווה בהתחלה 5 ועוד 4. והנה מקיש Enter ומקבל. אנחנו יכולים, אם אנחנו יודעים מראש שכמה תאים אני רוצה להכניס את אותה הכמות, למשל כאן, בעזרת קונטרול אני מסמן מספר תאים לא רציפים, הנה כאן, ואני רוצה בכל הדברים האלה להכניס את הערך 2. אני מקיש 2, השניים נכתב כאן בתא הלבן האחרון שסימנתי, ואינני מסיים ב-Enter, כי עם קונטרול Enter. והנה השתיים הזה נכנס לכל המקומות האלה. האמת היא שזה לא רק תכונה של מספרים, גם טקסטים, גם נוסחאות, הייתי יכול לסמן גם פה וגם פה, ולכתוב למשל גבינה לבנה, אוקיי, וקונטרול Enter. אז גם למעלה, גם פה וגם פה, הייתי כותב את אותו הנתון.